מדינות המלך, אז בראש, כי את זה והרמטכ"ל בא לך להפסות בה. נעמו ועימו, בונה לבטולה, תורת מעריל, חמבירה לתנשים, יד הגייס חיים של נפסים, סטרי סמל, שום נשים, ושמורים, והנערה שתתה בין המלך, והמלך באומו יושב פגשתו, ישרו יוצא שושן, ובו יחוב, ומורדכי, יודע את כל אשר לעשות, ויקרא מורדכי, יסו גדול, ויתבש לה, כמו אין תופי עצי, וסורו יחו עיר ויזק, זאת אומרות, מורו ויבוא, ילפני. בדור ויש בשרים צבדוס אשר ניתן משושן להשמידו עומדו שר לא ילעבו איזה סתרו להגידו לצבא ישראלו לא בואי למלך יצחן לו ולבקש שבונו על עמו ויבוא יעסור ויגיד לאסתר איזה בואו מודחי ואתוי מרסתר לעסור ותסביר למודחי כל עבדי היה מלך והמדינו יש המלך יהודים אשר כל איש ואישו אשר יבוא אל המלך לחוצי רב תמיד אשר לא